תגיד בבקשה ארוחה של בגט שווארמה ושתייה וצ'יפ, בבקשה בילה. בגט שווארמה? מה לשתות? זירו, הכי זירו. תגידי, את המים אני צריכה לקבל פה? את המים אני צריכה פה? כן, טוב. כמה זה? שנייה אחת. שלושים וארבעה שקלים. בבקשה. גם צריך קבלה מהרושמת. רק שנייה אחת, צריך את הקבלה לוקל. אוקיי. סיימתם הכרטיס? כן, בגלל מישהו משלם באשראי? מישהו רוצה לשלם באשראי? תודה רבה. אבל רשום פה 33.15. אנחנו נעגלים את זה, אנחנו לא עוברים ל-15, אנחנו נוגעים תאריך. מעגלים למעלה. 15 אגורות מעגלים אותה. לא, אני רק שואל. 15 אגורות מעגלים אותה לשקל. תן לי טוב. לא, סליחה, אני רק שואל. יש פרוקיה. אתם גובים מכולם 34 שקל כאילו. מעלים את ה-15 אגורות? לא, תודה, רק רציתי לדעת. איזה מלון זה? זה רויאל ביץ', זה המסעדה שייכת לרויאל ביץ'. תודה רבה.